עכשיו נקרא מסר חדש משימון. אומר המסר ככה, שמו כל העולם כולו שקר אחד גדול. כפשוטו, כל העולם כולו שקר אחד גדול. אני היום הלכתי ברחוב מאה שערים, וכולם נכנסים לחנויות, ויוצאים מחנויות, ונראים שמחים, הולכים לירקן, יוצאים עם פירות, נכנסים לבית מרקחת, יוצאים עם כל מיני כדורים, מכל מיני בעיות, לפעמים יוצאים עם קרם לפנים, או שמפו לשיער, וכולם מחייכים, וכולם שמחים, יש שקונים נעניים, יש שקונים ספרים, אבל אף אחד לא במתח, לפחות לא מרגישים את המתח. אבל אני יודע שבעתיד הקרוב המצב ישתנה ורוב האנשים לא ישמחו. הם יהיו עוד יותר מבולבלים מהיום. עכשיו יש בלבול מאוד גדול בכל העולם. הממשלות בכל העולם של כל הארצות מודיעים יום יום על החולים החדשים בקורונה וגם כמה מתו, שלא נדע מהקורונה, וזה בכל ארץ, בכל העולם. אבל מה שלא אומרים זה כמה מתו כביכול מהזנחה בבתי חולים וכמה פשוט רצחו אותם בבתי חולים. את זה לא אומרים. וברור שכדי שיהיה כזה מצב בכל העולם שרוצחים אנשים בכוונה, חייב להיות איזה קשר בין כל המדינות ובין כל בתי החולים. והמצב היום הוא שמקבלים כסף על כל מת, על כל פגר, שיכולים להוציא אותם מבית החולים, ושכתוב על הניירות שמתו מקורונה, מקבלים הרבה כסף. וכמובן שזה שקר, וזה נכון שהבתי חולים מרוויחים מהמתים, אז כדאי להם. ומה זה אומר לנו? זה אומר לנו שכל העולם כולו שקר אחד גדול. ברור שהמספרים של אלה שמתו מהקורונה ואלה שחולים מהמחלה הם מנופחים בצורה מאוד מאוד לא הגיונית. אבל זה רק מראה את השיתוף פעולה בין כל הארצות ועד כמה השקר ענקי ומסוכן. שוב, זה רק מראה את השיתוף פעולה בין כל הארצות ועד כמה השקר ענקי ומסוכן. תדעו שיש לרשעים שהם בשמיטה היום בכל הארצות, כולל בישראל, תוכנית סודית איך להשתלט על כל העולם, על כל המדינות, על כל האוכלוסיות של העולם. ויותר מזה, איך נוריד במהירות את מספר האנשים שחיים בעולם הזה, וזה מפחיד מאוד. היו סרטים כאלה, שזה דמיוני, שמראים איך שמורידים את האוכלוסייה של העולם, ומשאירים בו רק מעטים מאוד, כמות אנשים שתספיק בשביל לשרת את הרשעים, בשביל לעשות את העבודה השחורה בתור עבדים, וזה לא דמיוני בכלל, זה אמיתי. יש להם תוכניות, אבל התוכניות שלהם הם של אנשים שמתפללים לשטן, יימח שמו וזכרו. והם בטוחים שהשטן הוא הכי חזק, הכוח הכי חזק שקיים. אבל דבר אחד, הם לא לוקחים בחשבון. לפחות לא מספיק. וזה שהקדוש ברוך הוא הכל יכול, ואין עוד מלבדו. והוא לא ייתן לרשעים לעשות מה שהם רוצים. הרשעים שהם שומטים כיום כמעט בכל מדינה, כולל בישראל, הם שונאים את היהודים. היטלר יימח שמו וזכרו היה חלק של מה שנקרא אילומינטי, או הסדר העולמי החדש, שהאמינו שהם יכולים להשתלט על העולם. יש הרבה הוכחות על כך, שהבריחו את היטלר מכנסייה לכנסייה, עד שהוא הגיע לארגנטינה ומת שם בגיל 90. היטלר קיבל הרבה כסף כדי להגיע למה שהוא הגיע. הוא קיבל הרבה כסף מהעשיר הענק ונדרבליט, וגם מרוקפלר, מרוטשילד ועוד.
הגויים היום שייכים לסדר העולמי חדש, או כמו שמפעמים קוראים לזה, האילומינטי, שקוראים גם כמה יהודים ששייכים לשם. הם מפחדים אך ורק מדבר אחד, מהיהודים. יש להם עניין גדול להרוס את הדת היהודית, חס ושלום. הם רוצים להרוג כל יהודי בכל העולם, כי מצד אחד הם יודעים שהקדוש ברוך הוא מעל ומעבר, וכמובן חזק יותר מהשטן, אבל מצד שני הם לא רוצים להאמין שזו האמת. הם יודעים שזו האמת, אבל בכל אופן בטוחים שהם יכולים לנצח. הם כבר שיקורים מכל ההצלחה שלהם עד עכשיו, ואפילו שרצחו מעל 6 מיליון יהודים, הם עדיין מפחדים מהיהודים האמיתיים. כי בפנים הם יודעים שרק השם ברא את הכל, ושהוא הכל יכול. לא רק בכדור הארץ המסכן הקטן שלנו, אלא בכל היקום ומעבר לזה. עם ישראל, תדעו שהרשעים האלה הקימו את מדינת ישראל כדי שפה יהיה חס ושלום הפתרון הסופי של העם היהודי. בגלל זה כל היהודים האמיתיים הגרים פה בארץ צריכים לכוון שהם גרים לא במדינת ישראל, אלא בארץ ישראל. הם יהודים בעיקר אירופאים, והם שהקימו את מדינת ישראל להיות הפתרון הסופי של עם ישראל. זאת הייתה התוכנית שלהם. אבל בעזרת השם זה לא יהיה כך, ומקום המדינות יישארו בסוף מעט מאוד בני אדם, קודם כל ממלחמות שעוד מעט יתחילו, וחוץ מזה מהכוכב, מהשביט, או הניבירו, כמו שקוראים לזה הגויים, והכוכב שמתקרב יותר ויותר מכדור הארץ, יעבור ליד כדור הארץ פעמיים, עד שיצא שוב למרחקים. הכוכב ניבירו זה כוכב שביני, הוא כבר עבר את כדור הארץ כמה וכמה פעמים בעבר, כלומר בזמן המבול, בזמן יציאת מצרים, הוא כבר קרוב מאוד לכדור הארץ, וזו הסיבה האמיתית של שינוי מזג האוויר בכל העולם. זו הסיבה שהכתבים הצפוני והדרומי נמסים במהירות מדהימה, ומפנס האוקיינוסים עומד במהירות מדהימה, וזה יגרום לכך שבסופו של דבר מקומות נמוכים כמו פלורידה ברובם הגדול יהיו מתחת המים, וכן כל החוף המזרחי, וזו רק דוגמה אחת. בנוסף לזה, מכוכב ניבירו יש זנב ארוך מאוד מאוד שמתפצל על שני זנבות עם מטאורים ואסטרואידים שכבר נופלים על כדור הארץ ועושים הרבה הרבה נזק. אבל לרוב לא מדברים על זה. הקרבה של השביט אלינו גם גורמת להתפרצויות של הרי געש בכל כדור הארץ. גם רעידות אדמה יש הרבה יותר ממה שהיו אי פעם. המשיכה המגנטית שיש מניבירו או השביט גורמת לכך שהכתבים הצפוני והדרומי נמסים, וגם גורמת למטאורים ואסטרואידים שיפלו על כדור הארץ, וזה גורם להרבה נזק, וזה מושך את הכתבים וגורם לתזוזה שלהם. וכנראה שבגלל זה טונות של דגים מתים הם מגיעים אל חופי הימים בכל העולם, אבל לא מוצאים לכך שום סיבה ומחנה. וכל מיני סוגים של דגים וחיות שבאים מהים מתים בלי סיבה, וזה בחום העולם. כל כך הרבה יש שינויים בכדור הארץ, ובעתיד הלא רחוק הרבה מהדברים האלה יגרמו לכל חוסר אוכל בעולם. אבל הרשעים לא אכפת מאיתנו, כי להם יש בונקרים מתחת האדמה שאפשר שם אפילו לגדל צמחים. בכל הארצות יש בונקרים ענקיים עמוק עמוק באדמה. גם בצבא יש בונקרים,
גם האליטה שבכל מדינה ומדינה, כמו בשביל מנכת אנגליה וכל המשפחה המנחותית שלה, ויש גם מתחת האדמה בין הבונקרים קשר של רכבות שיכולים כמעט לטוס במהירות מבונקר אחד אל השני. בכל ארצות הברית ובכל העולם, כולל בסין, כולל רוסיה וכולל כמעט כל הארצות, יש בונקרים ענקיים שהרשעים חושבים ששם הם יצילו את החיים שלהם, אבל זה לא יעזור להם. אני מבקש מחילה מעם ישראל שכתבתי על ההסברים, מה שהרשעים רוצים לעשות ואיך שהם שומטים בכל מקום כמעט, אבל אתם חייבים לדעת ולהאמין. אתם חייבים לדעת ולהאמין שיש כוח הרבה יותר חזק מהאילומינטי. והכוח הזה זה הקדוש ברוך הוא, הכל יכול. הוא יציל אותנו, ובסוף לא יישאר אפילו אדם אחד בעולם הזה שעומך נגד הקדוש ברוך הוא. שאחד השמות שלו, של הקדוש ברוך הוא, זה אמת. עם ישראל, תבדקו בנבבות שלכם. תבדקו בנשמות שלכם. אם אתם באמת מרגישים שאתם עם השם. לא משנה מה יהיה, תהיו עם השם. כי אלו הקו יחום יהודים שרוצים להישאר ולהיות חמד של הרשעים הלא יהודים, היהודים הרשעים שהם כאילו שהם יהודים, שמעדיפים להישאר עם הגויים, הרשעים הם כולם יעלמו, השם יגמור אותם, אבל לפני שימותו הם יראו ברור שאין עוד מלבדו. עם ישראל, הרשעים יעלמו, כל הרשעים, אבל עם ישראל בעזרת השם יהיה. שיהיה ברור, מי שעומך בצד של הרשעים שמתפננים לשטן, אז הוא יענם יחד איתם. מי שעומך בצד של היהודים האמיתיים, הם ישרדו לנצח. תבחרו מה שאתם רוצים. אבל אי אפשר לשקר, כי השם יודע מי חושב ומה הוא חושב באמת. אני יודע שבעתיד העולם יהיה הרוס, אבל יש מקומות שלא יהרסו, כמו ירושלים, העיר שקראו לה עיר דוד, עיר שקיימת לנצח נצחים, עיר שיש לה חיים משלה, עיר שתעמוד לנצח, אף אחד לא יוכל להרוס אותה, ובכלל ירושלים תציל את כל המאמינים בהשם. עם ישראל, אני מבקש מכם, לא להיות עקשנים, תפסיקו להיות עקשנים, תעשו תשובה, תעשו תשובה. כי רק אותם שעושים תשובה יכולים לעצור את השקר. אני מבקש מכם, תתפננו, תחזרו בתשובה. הקדוש ברוך הוא רוצה כל יהודי וכל יהודייה, כל ילד וכל ילדה, כל זקן וזקנה, שיהיו איתו לנצח נצחים. אנו הדור הכי נמוך, אבל מהדור שלנו יצא הדור הכי גבוה. מי שרוצה את השם באמת, בטוח עם כל הלב, עם כל הנשמה, הוא ינצל, וכדאי גם שיגיע לירושלים לפני שזה יהיה מדי מאוחר. עם ישראל, תחזרו הביתה. אחרי 2000 שנה של גלות, הגיע הזמן שתחזרו הביתה. אבל שוב אני מדגיש, אם תחזרו למדינת ישראל, תחזרו לארץ ישראל. ולא משכוח עוד דבר, הקדוש ברוך הוא, רק הוא הקום יכון, רק הוא. והוא בעצמו ברא את כל המנחים, ואת כל הצדקים, ואת כל בני האדם, וגם אותנו. ובכלל את הקום וכל מה שקיים. לא נשכוח את זה, כי אנחנו ממש בסוף, ויהיו שינויים גדולים וענקיים בעולם, אבל עם ישראל, לא נשכוח, אם אתם רוצים להמשיך להיות,
אתם צריכים להתפרם ומבקש מהקדוש ברוך הוא מחינם כל העבירות שלכם, ומבקש מריבונו של עולם מעצים אותנו. ואם אתם יכולים להתפרם בדמעות, תדעו שכל דמעה זה סנגור של עם ישראל ושל היהודי שבחה.